ערב טוב לכולם, אנחנו כבר בפתיחת חודש אייר. אמנם הערב התחלנו את ראש חודש בלמד בניסן, אבל אנחנו כבר מרגישים את חודש אייר, לפחות לפי מספר הדגלים, דגלי ישראל שאנחנו רואים אותם בכל מיני, בכבישים ומקומות אחרים, אז הציבור מרגיש מאוד את חודש אייר על סיפורי גבורתו. ערב שבת של תזריע מצורע וגם שבת ראש חודש, והתלבטתי מה נכון שאנחנו נעסוק הערב. אפשר לעסוק בכל, אבל אז אה, אלה מילים ספורות שאני אינני יודע איך בדיוק להוציא מהם משהו משמעותי, אה, במיוחד לציבור של אנשים לומדי תורה, חכמים לא פחות ממני, גם יודעים דברים רבים. אה, ואחרי שבדקתי מה למדנו בשנה שעברה בתזריע מצורע, ומה, כי גם בשנה שעברה היו שתי פרשיות מחוברות, ומה יהיה בשנה הבאה, אחרי שבדקתי את העניין היה ברור לי. ובכן, גיליתי בהתחלה לפליאתי, שבשבת, ביום ערב שבת, תזריע מצורע בשנה שעברה, לא היה שיעור ממש. וחקרתי וחקרתי, עד שפתחתי את היומן שלי, וגיליתי שאז בעצם היינו בדרך מעוטף עזה, אחרי סיור של אה, יום העצמאות, ובדרך, כדי לצאת ידי חובה, אז אולי אמרנו, אני זוכר שדיברנו מספר דברים, אבל זה, אינני יודע אפילו מי הקשיב, מי שמע, מי זוכר, אבל זו הייתה פליאה בעיניי, כי חשבתי שבאמת כמעט ולא היה מצב שהחסרנו שבת, שיחה לשבת, אבל דווקא בשבת שנה שעברה כבר עסקנו בהפטרות. ובכן, אז זה היה הסיפור. אז לא כל כך עסקנו בתזריע מצורע. ואז היו לי שלוש אפשרויות. אולי תדבר על שבת ראש חודש, או על הפטרת מצורע, שאותה קוראים בדרך כלל כשהפרשות מחוברות. אולי תעשה חסד עם עם הפטרת תזריע, שלא כל כך, שקוראים אותה פחות, במצבים כאלה, ולכן היא מקופחת במרכאות, אבל בסוף החלטתי, ראיתי שבשנה הבאה הפרשות נפרדות, יהיה תזריע לחוד ומצורע לחוד, ואז בוודאי שנוכל ללמוד פרשת תזריע, ושבת, הפטרת החודש, אנחנו בעצם נפגשים בה גם בחודשים אחרים, ולכן החלטתי לעסוק בהפטרה של פרשת מצורע. והנה לפניכם. כשמדברים על הקשר בין ההפטרה לבין הפרשה, טוב, מספיק לקרוא פסוק אחד מהנבואה בספר מלכים, וזהו, וככה, ואפשר לסגור את השיעור ככה. הנה, וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער, ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה, עד מה אתנו? זה היה כשהיה מצור קשה ונורא על שומרון על ידי מלך ארם. שזה לא היה ברמות גלעד, זה היה שהוא באמת הגיע עד לשומרון וצר עם הצבא שלו על שומרון, עד שבאמת בשומרון נאלצו לאכול כפי דברי הקללה, הדברים הנוראים, בשר ילדים, זה כתוב בפסוקים, בשר ילדים מתים. והמצב היה קשה מנשוא, נורא, נורא ואיום.
אז טוב, אז 4 אנשים מצורעים, גמרנו, הבנתי, כתוב מסופר כאן על 4 אנשים מצורעים, אז זה הקשר לפרשת מצורע. אבל כפי שהזכרתי לא פעם, אנחנו צריכים להיזהר לא להיות שבויים בדברים פשטניים מדי. נו טוב, מי הם המצורעים הללו? מה הם עשו? מה זה אומר לנו על פרשת מצורע? מה הקשר? מלכות שומרון, שנמצאת בהידרדרות כבר אחרי אחאב, יהורם בן אחאב. הוא אמנם ביטל דברים רבים שעשו אחאב ואיזבל, אבל עדיין אה, מלכות ישראל לא הייתה מוכנה להכיר במקדש בירושלים. אז מה היה שם? שבאמת בהפטרה הזאת עסוקה, בגלל שכתוב 4 אנשים מצורעים, נקרא. 4 אנשים היו מצורעים פתח השער ויאמרו של רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מתנו? אם אמרנו נבוא העיר, והרעב בעיר, ומתנו שם. אם ישבנו פה, ומתנו. הם מצורעים, הם יושבים מחוץ לעיר. ועתה לכו ונפלה על מחנה ארם, אם יחיון ונחיה, ואם ימיתונו ומתנו. עדיף שנלך למחנה ארם, ואולי ייתנו לנו שם לחם. ואם נמות, יהרגו אותנו, אז מה ההבדל? ברעב שבעיר יש גם כן מוות. ויקומו בנשף, לבוא אל מחנה ארם. ויבוא עד קצה מחנה ארם, והנה אין שם איש. אין איש. ואדוני השמיע את מחנה ארם כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול, ויאמרו איש אל אחיו, הנה יששכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיתים, ואת מלכי מצרים לבוא עלינו. כי הקדוש ברוך הוא השמיע להם כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול, כאילו צבא שלם מתקרב עליהם. ויקומו וינוסו והנשף, זה היה בלילה, ויעזבו את אוהליהם ואת סוסיהם ואת חמוריהם המחנה כאשר היא, וינוסו את נפשם. וואו, המצור הגדול על שומרון, אין מצור. והכל, הנס הזה שהקדוש ברוך הוא עשה, שהשמיע את מחנה ארם, כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול. הם שומעים קולות של סוסים שועטים, של מרכבות, זה צליל הרבה יותר כבד כשאין בדיוק כבישים. ואז הם בורחים כולם מזרחה, ומשאירים את המחנה כמו שהוא. ואז, ויבואו המצורעים האלה עד קצה המחנה, ויבואו אל אוהל אחד, ויאכלו וישתו, ויעשו משם כסף וזהב, ובגדים, וילכו ויטמינו, וישובו, ויבואו אל אוהל אחר, וייסעו משם, וילכו ויטמינו. הכל פתוח, אין משטרה, אין מצלמות, אפשר לעשות מה שרוצים. אנחנו עם מלא מנודים מהעיר, אנחנו מצורעים. לפחות יהיה לנו עכשיו כסף, זהב ובגדים. ואז ויאמרו איש אל רעהו, לא כן אנחנו עושים היום. היום הזה, יום בשורה הוא. אנחנו מחשים. וחיכינו עד אור הבוקר, ומצאנו עוון. בבוקר יתפסו מה שקורה, ואותנו יתפסו שאנחנו חוגגים. ועתה לכו ונבוא ונגיע ונגיד לבית המלך. טוב, הם אינם יכולים להיכנס לבית המלך, אבל כמו שהם עשו, ויבואו ויקראו אל שוער העיר, והגידו להם לאמור, באנו אל מחנה ארם, והנה אין שם איש, וכל אדם, כי אם הסוס אסור, והחמור אסור, ואוהלים כאשר המה. ויקרא השוערים ויגידו בית המלך פנימה. ויקום המלך לילה, ויאמר לעבדיו, אגידה נא לכם את אשר עשו לנו ארם. ידעו כי רעבים אנחנו. ויצאו מן המחנה להיחבא בשדה, לאמור כי יצאו מן העיר ונתפסם חיים ואל העיר נבוא. נכבוש אותה בקלות. הם יצאו בגלל הרעב, לא תהיה להם ברירה.
ואז אומר אחד מהעבדים, בואו ניקח 5 סוסים, מה אנחנו יכולים להפסיד? יהיו כמה רוכבים שאולי ייתפסו על ידי הארמים ייהרגו, אבל אנחנו כאן כולנו עלולים למות. ואז ויקחו 2 רכב סוסים, וישלח המלך אחרי מחנה ארם לאמור, לכו ראו, וילכו אחריהם עד הירדן, משומרון עד הירדן. זה מספר עשרות קילומטרים. הנה כל הדרך מלאה וגדים וכלים, אשר השליכו ארם בחופזם. וישובו המלאכים ויגידו למלך. וואו. ויצא העם ויבוזו את מחנה ארם. ביזה, אוכל קודם כל. ויהי שאה סולת בשקל, ושאתיים שעורים בשקל, כדבר אדוני. מה היה דבר השם הזה? עוד מעט נזכיר את זה. ואז, כאן יש סיפור, שבאמת מספר לנו לא רק את הבשורה, את השמחה הזאת בשומרון. והמלך הפקיד את השליש, אשר נשען על ידו על השער, על השוער. וירמסו העם בשער וימות. כאשר דיבר איש האלוהים, אשר דיבר ברדת המלך אליו, ויהי כדבר איש האלוהים אל המלך לאמור, שאתיים שעורים בשקל, וסולת בשקל יהיה כעת מחר בשער שומרון. ויען השליש את איש האלוהים ויאמר, הנה אדוני עושה ערובות בשמיים, אהיה כדבר הזה, ויאמר הנך רואה בעיניך, ומשם לא תאכל. ויהי לו כן, וימסו אותו העם בשער וימות. אז אנחנו מבינים שאלישע הודיע למלך ישראל, שאחרי מה שאתה דורש ממני, אתה בא אליי בטענות, תכף נגיע לזה, שהמלך בא בטענות לאלישע, ולמעשה זה לא היה סתם רק מצור, לא הייתה רק מלחמה, היה רעב גדול של מספר שנים שלא היו גשמים, כמו שהיה בזמן אליהו. ומצב הזה, יהורם בן אחאב בא בטענה לאלישע, עד כדי שאפילו איים להרוג אותו בשלב מסוים. אחרי שהוא נחרד מהסיפור של אכילת בשר התינוקות, ואחרי שאלישע אמר מה שאמר, מחר שאתיים שעורים בשקל ושאסולת בשקל, והשליש לועג ערובות בשמיים, והכל, כל החיטה והשורה פתאום יצמחו, יהיה גשם ופתאום יאכל כבר לחם. ואז המאמר שלו, חילול השם שלו, הצורה הזאת, מספר את הסיפור. כאן נפסקת ההפטרה. תגידו לי, מה היה קורה אם האנשים לא היו מצורעים? אז זה לא היה מתאים לפרשת מצורע. רק בגלל שאנשים מצורעים, רק בגלל זה בחרו חכמינו את ההפטרה הזאת. מה זה מלמד על האנשים מצורעים? תשמע, אתה יודע מה? לפעמים מצורעים כאלה יכולים אפילו להביא בשורה. טוב, העובדה שחכמים לא הסתפקו בלקרוא כאן מספר פסוקים, אלא סיפרו כאן את כל הסיפור עד מותו של השליש, אנחנו מבינים שמכאן הכל מתחיל. באמת, אני חייב להגיד שזה קצת לא הוגן לשאול את השאלה הזאת בשבת בצורה. נו, מה אתה עושה? למה אתה עוזב את פרשת תזריע? מה אתה חושב מדברים בפרשת תזריע? גם שם יש שרת, וגם שם מדובר על איזה איש מצורע. בהפטרה של פרשת תזריע יש סיפור על איש מצורע, והוא נמצא בדיוק
מספר נבואות לפני הנבואה שאנחנו קראנו אותה עכשיו. זה הסיפור על נעמן שר צבא ארם שהיה מצורע, והגיע לאלישע הנביא בשביל להתרפא מצרתו. טוב, זה ברור מתאים לפרשת תזריע. אם היינו לומדים את ההפטרה שם באופן מסודר, ואחרי זה את פרשת מצורע, אבל מה לעשות שכשתזריע המצורע מחוברות, אז מה נעשה? אז מדלגים על ההפטרה של פרשת. נו מה, אתה אינך זוכר מהשנה שעברה? גם בשנה שעברה ימחות. נו, לפני שנתיים אתה אינך זוכר? כנראה לא מספיק. אז אנחנו צריכים להבין. מה הסיפור של השליש שהוא לעג? ומה זה קשור לצרת? בגלל שהמבשרים היו 4 אנשים מצורעים, אז זה יכול היה להיות גם אם זה היו אנשים אחרים. אם זה היו בבוקר, היו אנשים יוצאים לשדה למצוא איזה משהו לאכול, והם היו מבשרים את הבשורה הזאת, והשליש היה באמת נדרס. אתה יודע מה, אולי באמת הסיפור העיקרי זה השליש שרמסו אותו בשער, זה שבמקרה היה על ידי אנשים מצורעים, עזוב, זה בכלל מקרה, זה לא... כיוון שרצו, פתאום מצאו גם יש 4 אנשים מצורעים, בוא נכניס גם את זה לתוך ההפטרה, ניגש לפרשת מצורע. נו, באמת, באמת, זה לא באמת הדרכם של חכמינו להבין את הדברים. בואו נתחיל. אומרת הגמרא במסכת סוטה, 4 אנשים היו מצורעים, אמר רבי יוחנן, זה גחזי ו3 בניו. הופה. לא סתם 4 מצורעים. הרי נעמן שנטהר מצרעתו, הוא הדביק את גחזי. אתם יודעים איך נעמן הדביק את גחזי? מישהו זוכר להגיד לנו איך נעמן הדביק את גחזי בצרת? איך ממש אפשר להדביק בצרת? מישהו רוצה להזכיר לנו איך נעמן עשה את זה? איך הוא הדביק את גחזי בצרת? בזה שהוא רדף אחריו. שגחזי רדף אחריו, מה זה קשור? נכון, זה קשור, בוודאי, כן. גחזי רדף אחרי נעמן, למה? בנוכלות, הוא השיג את מה שהשיג בנוכלות. לא שמעתי? הוא השיג את זה בנוכלות, את מה שהוא השיג מנעמן. אה, נעמן רצה לתת מתנה גדולה לאלישע הנביא, ואלישע הנביא סירב ולא קיבל, ואז גחזי אמר, מה? זה המצב אצלנו היום, יש רעב, יש בצורת, ואתה יודע כמה אנשים אפשר לפרנס ממה שיכול לתת לנו נעמן, שר צבא ארם? הוא רץ אחרי אה, נעמן, סיפר לו איזשהו סיפור בדוי, שבאמת אלישע רוצה בכל זאת, ואז הוא נתן לו. ואז כשהוא חזר לאלישע, אמר אלישע, מאיפה אתה בא? כבר ידע הכל ברוח הקודש, בנבואה. אה, אז צרת נעמן תדבק בך ובבניך. ואלה היו 4 האנשים המצורעים. טוב, זה מקל עלינו להבין את הסיפור של ההפטרה, למה זאת ההפטרה? זה קשור לשליש. שליש זה סתם אדם גס רוח, כופר באלוקי ישראל. המדרש אומר, על 10 דברים נגעים באים, על עבודה זרה, על גילוי עריות, על שפיכות דמים. טוב, נו, 3 עבירות. ועל חילול השם, על ברכת השם, קללת השם, ועל הגוזל את הרבים, ועל גוזל את שנו שלו, ועל גסי הרוח, ועל לשון הרע, ועל עין רע. הנה, והגמרא והמדרש מתחיל להביא פסוקים על כל 10 הדברים, אני קיצרתי, רק סימנתי כאן
שלוש נקודות כדי להזכיר שבאמת המדרש לא נפסק כאן. להוכיח שעל 10 דברים הללו. באמת יש נוסחה אחרת של הפסיקתא שאומרת על 11 דברים. ויש נוסחה של הגמרא שאומרת על 7 דברים. יש 3 מאמרים. אחד אומר על 7 דברים בגמרא, אחד אומר על 10 דברים, וזה המדרש שלפנינו, ויש נוסחה של 11 דברים במדרש הפסיקתא. אבל בזה לא נתעסק עכשיו. טוב, אז בסדר, למה גחזי, לפי מה שאתם חושבים, מבינים כאן, למה גחזי בעצם לקה בצרת? יש משהו מהדברים כאן שנראה לכם שמתאים לגחזי? חילול השם. חילול השם. יפה מאוד. טוב, עוד נראה. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. בואו תראו, שמעו. מה אומרים המצורעים כשהם בהתחלה יושבים, רעב, מה עושים? עומדים למות גם. אם אמרנו נבוא העיר, והרעב בעיר, למדנו שם. ישנו פה במדנו. ועתה הלכו ונפלה אל מחנה ארם, אם יחיון נחיה, אם ימיתונו למדנו. אחר כך, אז הם מחליטים. ואז יש כאן עוד סיפור. מה אומרים הארמים? ויאמרו איש אל אחיו, הנה שכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיתים ואת מלכי מצרים לבוא עלינו. אז בגלל זה הם בורחים. ואחר כך, המצורעים, אחרי שהם כבר משוטטים, אוכלים ושותים, מטמינים רכוש, ויאמרו איש אל רעהו, לא כן אנחנו עושים היום, זה יום בשורה הוא, ואנחנו מרשים וחיכינו עד אור הבוקר ומצאנו עוון, ועתה לכו ונבוא נגד בית המלך. ואז אומר המלך, ויקום המלך לילה ויאמר לעבדיו, ואגידה נא לכם את אשר עשו לו נאורם, ידעו כי רעבים אנחנו, ויצאו מן המחנה להיחבא בשדה ולאמור, כי יצאו מן העיר ונתפסם חיים ולעיר נבוא. יש משהו משותף בכל האמירות האלה? לפחות חלק מהאמירות. יש משהו משותף? המצורעים, 2 אמירות, חיילי ארם, המלך. יש משהו משותף? בואו ננסה להתמקד. האם יש בין האמירה של מחנה ארם לבין האמירה של המלך, יש איזשהו משותף? יש טעות בהערכה. טעות בהערכה. טוב, כמובן יש סיבה לטעות, נכון? פתאום כל המון, כל רכב, כל סוס, פתאום אין צבא, הארמי נעלם. וואו. טוב, טעות בהערכה. אה, מה הייתה טעות לפי דעתכם? ברור, החיילים של ארם, בסדר, אבל גם המלך בסופו של דבר, אחרי שהוא בודק ורואה את המצב, טוב, בוודאי הוא כבר לא מספר את הסיפור שהם אורבים, שאנשי ארם אורבים להם. הם כבר בדקו, הלכו עד לירדן, בדקו מסביב את כל האזורים, אין שום מערבים. פרשנות לתופעות מוזרות, נכון? תסכימו איתי, שני הדברים האלה, פרשנות, אבל בוא נגיד, היא הגיונית מאוד.
לאור התופעות המוזרות האלה, אם היה נוחתת חללית, והיה יוצא משם, לא חי זר, אלא חי אמיתי, כמו למשל נצר דוד המלך, אז גם כן אנחנו מתארים, מתחילים, מאיפה באה החללית הזאת? איפה שדה התעופה שהמריאה? אם זה בא ממרכז הרב, או בא מהר המור, או משהו אחר, אולי תכלת שמיים, או אור מאיר, אינני יודע, יש כל מיני שדות תעופה כאלה. יש תופעות מוזרות, עובדות, פרשנות, הייתי אומר, מאוד סבירה למצב המוזר הזה. ואני רוצה להגיד שיש משהו משותף גם בין המצורעים לבין שתי האמירות שלהם. הם גם כן, וגם הם לכאורה בעצם, יש להם, מה לעשות, אין אוכל, לעיר או למחנה הרם. שם נמות, בעיר נמות. מחנה הרם, אולי מישהו ירחם עליהם. אפשר להגיד, זה כבר לא תופעה מוזרה, זה כבר שיקול מצב, מה לעשות, כן? ואחר כך, בהתחלה הם אוכלים ושותים, טומנים רכוש וכסף וזהב, ואז הם אומרים, טוב, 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 בואו נבוא אל המלך, או תתפסו אותנו. אה, מה אתם חושבים? נעזוב עכשיו את הדמיונות של חיילי ארם ושל מלך ישראל. מה משותף לשתי האמירות האלה של המצורעים? מה משותף להם? מה מוביל אותם? מה מוביל אותם? זה שהאמירה הראשונה זה רצון לחיים, כן, והאמירה השנייה היא רצון לטוב, לעשות את הדבר הנכון. כן. לעשות את הדבר הנכון בגלל מה? בגלל שהוא טוב? נראה לי כלפי שמיא, קשה לראות, מצאנו עוון. צענו אה, אבות. אם האם זה החטא של בית המשפט שישפוט אותנו, או שהקדוש ברוך הוא שישפוט אותנו? אני נוטה להגיד שמצאנו עוון זה יותר במובן הרוחני. הבנתי. אה, בכלל, לפי דברי חז"ל שזה גיחזי, היה לו הרבה על מה לחזור בתשובה, אז אולי זה איזושהי התחלה. אם כך, אז מה זה קשור לחיכינו עד אור הבוקר? מצענו עוון זה גם אם זה בלילה וגם אם אף אחד לא יגלה. טוב, לקח לו זמן להיזכר קצת, שקודם כל יש את המהומה הזאת של רצון לאכול ולשלול שלל. אחרי שנרגעים קצת, הבטן נרגעת, למה וחיכינו עד אור הבוקר? למה אנחנו מחשים וחיכינו עד אור הבוקר ומצאנו עוון? העוון מצא אותם ברגע שעכשיו נסגר, בלילה. מבחינה מסוימת זה קצת לבוא באמצע הלילה, לפנות בוקר, אני יודע, אז זה הגיוני, אבל אומר, במצב הזה, המיוחד הזה, לא צריכים אפילו לחכות עד אור הבוקר, עדיף לבוא בשלוש הבנתי. לפנות בוקר. פירוש אפשרי. אני רוצה לומר דבר פשוט יותר. דרור כאן באמת מדבר על גחזי, על הדמות שלו, באמת זו דמות לא פשוטה, מאוד לא פשוטה. אני רוצה להגיד, הם פשוט דואגים לעצמם, נכון? הם דואגים לעצמם. הם רוצים לחיות, זה ברור, כן? ואחר כך הם אומרים, וואי, יתפסו אותנו. חיכינו עד אור הבוקר ומצאנו עוון, הכוונה היא שיתפסו אותנו. שאנחנו במצב כזה עושים משהו נורא ואיום, במקום להגיד בית המלך. ככה אני מבין את הדברים. זאת אומרת, גם כאן יש איזו טעות בפרשנות. עכשיו תגידו לי, מה הנקודה היסודית של מצורע? אילו תרופות המצורע לוקח בשביל להתרפא מהצרת? אתם זוכרים? בידוד.
מה? בידוד. לא שמעתי. הוא צריך להיות מחוץ למחנה, מבודד מהחברה. מבודד. איזה תרופות? תקרא, הימנעות מהוצאת שם רע. זאת אומרת, חזרה בתשובה. הבנתי. זה כבר כיוונת קודם, שאמרת, הנה הוא מתחיל. אני אגיד לכם בשפה הזאת, אה, אם המצורע קם בבוקר, מסתכל על היד שלו, אומר, אוי, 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 זה גדול עוד יותר מאתמול ושלשום, וואי, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, והשדה שלי, והמפעל שלי, אני חשבתי עכשיו בדיוק לעשות כינוס משפחתי, ולנסוע לחופש, אז זה לא יעזור לו, הוא לא יצא מזה. אבל אם הוא יעשה תשובה, כמו שדרור אמר, אז יש סיכוי שהוא יראה, הוא יתפלל, יגיד רגע אחד, מה דיברתי לשון הרע? מה עשיתי? איפה היה חילול השם? או משהו אחר. אם יהיה משהו כזה, אז יש סיכוי. ואז שבוע אחד, בא הכהן, אמר לו, אה, אבנר, אין כאן אף אחד בין השומעים אבנר, נכון? שהוא לא יחשוב שאני מדבר אליו, חס וחלילה, כן? אבנר, אה, תשמע, זה יכול להיות אפילו התחיל קצת להיות קטן יותר, לא ברור לי, בוא נחכה עוד שבוע. בא הכהן פעם לא אומר, אבנר! אבנר! איזה יופי! איזה יופי! טוב, אז מתחילים תורת המצורע. יופי, חזרה בתשובה. הצהרת עניינה להביא את האדם לחזור בתשובה. זה העניין. עכשיו בואו, אני רוצה לעבור איתכם על מספר פרשיות שקודמות לנבואה שלנו. כשיורם מלך ישראל עלה למלכות אחרי אחאב, שמת במלחמה עם ארם, הוא מתחבר עם יהושפט מלך יהודה, והם יוצאים ביחד למלחמה נגד מואב. וילך מלך ישראל ומלך יהודה ומלך אדום, יסבו דרך 7 ימים, ולא היה מים למחנה ולבהמה אשר ברגליהם. אז אומר מלך ישראל, וואו, קרא השם לשלושת המלכים האלה, אותנו, לתת אותם ביד מואב. הם הולכים למדבר אדום, ודרך שם מנסים לעקוף, לעלות מזרחית למואב ולתקוף אותם באופן לא צפוי, ואז הם נתקעים בדרך בלי מים. יהושפט אומר, יש נביא כאן? ואז אומר אחד העבדים, כן, אלישע. באים לאלישע, ויאמר אלישע אל מלך ישראל, מה לי בלך? לך לנביא אביך לנביא אמך. איזבל. לא בטוח שהוא בן של איזבל. נביא אמך. ויאמר לו מלך ישראל, אל, כי קרא השם לשלושת המלכים האלה לתת אותם ביד מואב, המצב הוא נורא ואיום. תעזור לנו. ויאמר אלישע, חי השם צבאות, אשר עמדתי לפניו, כי לולא פני יהושפט מלך יהודה, אני נושא, אם אביט אליך ואם אראך. אז אומר, תקחו לי מנגן, כי אני כעסתי, לא יכול כך קר לקבל רוח הקודש. ואז הוא אומר להם, כי כה אמר השם, לא תראו רוח, ולא תראו גשם, והנחל לא ימעלה מים, ושתיתם אתם ומקדכם ובהמתכם. ונקל זאת בעיני השם, ונתן את מואב בידכם. ויהי בבוקר, כעלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים. ואז הם שותים, נלחמים במואב, מכים אותם,
אמנם זה נגמר על פחות טוב, אבל וואו, אלישע איתם במחנה, מה זה? הרבנות הצבאית, ממש בתוך השטח, במדבר אדום. מה הוא לוקח את הרב הצבאי לשם? שאלה רצינית מאוד, לא נדבר עליה עכשיו. וכאן נעמן שר צבא הרע, הוא היה מצורע, ואז הוא מחפש פתרון, והייתה להם שבויה, חטופה, נערה קטנה, ששבו אותה מארץ ישראל. זהו המקום הראשון בכתבי הקודש, שהמילים ארץ ישראל מוזכרות. ארץ ישראל. ואז היא אומרת, היא משרתת שם בבית נעמן, אומרת לאשתו, תלך לאלישע הנביא, הוא יגיד לך. ואז מלך ארם שולח אותו, הייתה מלחמה ביניהם, אבל יש כנראה שגרירויות. ויאמר למלך אל ארם, לך בו וישלח ספר אל מלך ישראל, וילך ויקח בידו 10 כיכרי כסף, ו6,000 זהב, ו10 חליפות בגדים. ויבוא הספר אל מלך ישראל לאמור, ועתה כבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נעמן עבדי, ואספתו מצרעתו. כנראה לא כל כך קשרים טובים. הוא נותן לו תשובה, הוא נותן לו הוראה. אני מבקש לרפא אותו, מודיע לך, אתה צריך לרפא אותו. ויהי כי קרוא מלך ישראל את הספר ויקרא בגדיו. ויאמר האלוהים אני להמית ולהחיות, זה שולח הילה לאסוף איש מצרעתו, כי אחדאורו כי מתענהו לי. ברור שמלכות ישראל כבר הייתה גם משועבדת בצורה מסוימת בידי ארם. ויהי כי שמוע אלישע איש האלוהים, כי קרא מלך ישראל את בגדיו וישלח אל המלך לאמור, למה קראת בגדיך? יבונה אליי וידע כי יש נביא בישראל. אתם שומעים? הנה. ואז נעמן מגיע, בהתחלה הוא שומע את עצתו של אלישע, הוא מזלזל בה, אבל אומרים לו עבדיו, תיזהר, תיזהר, זה נביא איש קדוש. הוא הולך טובל בירדן ונעשה ונטהר מצרעתו, נתחפה מצרעתו. הוא אומר, כן. והוא אומר, הנה נא ידעתי כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. אז מה אנחנו שומעים? שכאן היו הסיפור הראשון, יהורם מלך ישראל רשע, נמצא במדבר מואב, מדבר אדום, ונאלץ לשאול את אלישע הנביא, ושוב, הנה, נעמן גם כן נאלץ להגיע לאלישע הנביא. ונבואה שלישית. מלך ארם היה נלחם בישראל, ויבעץ אל עבדיו לאמור, אל מקום פלוני אלמוני תחנותי, אנחנו הולכים לתקוף את ישראל מדרך נחל יבוק. וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל לאמור, הישמר מעבור המקום הזה, כי שם ארם נחיתים. אורבים לך בנחל יבוק. לא, זה לא היה בנחל יבוק, זה היה באחד הנחלים שיורד מהרי שומרון אל הירדן. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו איש האלוהים, והזהירו ונשמר שם, לא אחת ולא שתיים. וואו, יש להם רחפן. ויסער למלך ארם על הדבר הזה, ויקרא אל עבדיו ויאמר עליהם, הלא תגידו לנו מי משלנו למלך ישראל, מי מסליף לו את העבודה, את הדברים האלה. ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, כי אלישע הנביא אשר בישראל, להגיד למלך ישראל את הדברים, אשר תדבר בחדר משכבך. עכשיו אתם מבינים למה אלישע בן שפט היה במחנה של מלך ישראל?
כי הוא ידע שהוא מודיעין. היום בלי מודיעין אי אפשר לעשות כמעט שום דבר. אז הנה, מלך ארם לוקח צבא ואומר, וישלח שם הסוסים ורכב וחיל כבד יבואו לילה והקיפו על העיר. ואז אלישע ונערו מתעוררים, והנער נבהל, אומר, וואי, מה יהיה? וירדו אליו לאלישע לתפוס אותו, ויתפלל אלישע אל השם ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנוורים, ויקם בסנוורים כדבר אלישע. ויאמר עליהם אלישע, לא זה הדרך, אתם לא צריכים לחפש אותי, ולא זו העיר, לכו אחריי והוליכה איתכם אל האיש אשר תבקשו, ויולך אותם שומרונה. אלישע הנביא, תשמעו, רציני, הוא מוביל צבא שלם של ישראל לשומרון. ויהי כבואם שומרון, ויאמר אלישע, השם פקח את עיני אלה ויראו, ויפקח השם את עיניהם ויראו, והנה בתוך שומרון. ויאמר מלך ישראל אלישע, כראותו אותם, העכה עכה אבי, להכות אותם. ואומר לו, לא תכה, אשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה? אתה הבאת אותם הנה? שימו לחם ומים לפניהם, ויאכלו וישתו וילכו אל אדוניהם. הו! אתם יכולים להגיד מה קורה כאן? הבנתם מה קורה בסיפור הזה, בנבואות האלה? מלך ישראל צריך להגיע לאלישע במדבר אדום, ואחר כך נעמן צריך להגיע לאלישע בשביל הצרת שלו, ואחר כך מלך ארם מבין שהוא צריך את אלישע, ואחר כך יורם, מלך ישראל, רואה שהצבא השומרוני, שהצבא של ארם שבוי ביד אלישע הנביא. תגידו לי, מה זה אומר? מה כל הנבואות האלה אומרות? נו, חשבתי שאתם תגידו ישר את התשובה. מה שכתוב, שיש נביא בישראל. מה אתה אומר, דרור? מה שכתוב כאן, כי יש נביא בישראל, דבר השם נמצא בישראל, והם יודעים כל מה שהקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא מעוניין להודיע להם. הוא יופי. הודיע להם, לא צריכים מודיעין. אבל מלך ישראל מודע לזה כבר ממדבר אדום. הוא יודע שיש נביא בישראל, אז למה צריך עוד פעם להראות לו? מה צריך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם להראות לו? להראות לו דרך נעמן, להראות לו דרך מלך ארם. אתם מבינים? להביא את, איך קוראים לו? זה החייתולה, איך קוראים? חייתולה, כן? חייתולה הפרסי, חומייני. לקחת את חומייני, להביא אותו לירושלים, להראות לו, יש נביא בישראל, הבנתם? או אתם רוצים, אפשר גם, איך קראו לה, לחייתולה בלבנון, נסראללה, להביא אותו, טוב, תגיד, יורם מלך ישראל, יש נביא בישראל, מה, הוא לא יודע? תגיד, מה קורה כאן? מה זה הסיפור הזה? זה היה אמור להניע אותם לפעולה. הקדוש ברוך הוא נותן להם הזדמנות אחרי הזדמנות, והם לא מנצלים אותה למרבית הצער. לאיזו פעולה זה צריך לתקוף את לא, ארם? לא, לא פעולה צבאית. הם אומרים באמת לחזור בתשובה, לחזור למקדש. לחזור בתשובה. מה, הם מצורעים? כן, מצורעים בלתי נראים. והנה הסיפור האחרון. אמרנו קודם, שכששמע יהורם המלך, אישה שבוכה, היה לי הסכם, התינוק שלי מת,
הזכרתי גם השכינה שלי, התינוק שלה מת. אמרתי לה, היום בואי נאכל את הבשר של התינוק שלי, ומחר את התינוק שלך. אני נתתי לה חצי משלי, והיא לא רוצה לתת את החצי שלה, של התינוק שלה. מלך ישראל, וואו, הוא כועס על אלישע. יש מהפרשים אומרים, מה הכועס על אלישע? אתה בגללך סירת הגשמים הזאת, וכמובן עשית כמו אליהו. ויש אומרים, לא, אתה הצבא, הכל עכשיו בגלל הסיפור הזה של המצור והרעב, ואתה לקחת, דרשת ממנו לתת אוכל לצבא הארמי שהיה כאן בתוך שומרון, ושחררת אותה, וזה, ואיך עשית דבר כזה? זה דבר נורא ואיום. הוא רוצה להרוג אותו אפילו, כן? ואז אומר לו אלישע, ויאמר אלישע, שמעו דבר אדוני, כה אמר אדוני, כעת, מחר, שא סולת בשקל, ושאתיים שעורים בשקל בשער שומרון. ויען השליש, אשר המלך, נשען על ידו איש האלוהים, ויאמר, הנה אדוני עושה ערובות בשמיים, היה הדבר הזה. ויאמר, הנך רואה בעיניך, ומשם לא תאכל. טוב, בסדר. בסדר, רגע אחד. למה זה קשור דווקא למצורע? בגלל שכתוב באנשים מצורעים? אני מבין את הנבואות בספר מלכים, אני מבין מה זה קשור שם. הוא מנסה להראות לו, והוא, הראש שלו לא תופס. לא, הראש שלו תופס היטב, הוא לא מוכן לחזור בו מירבעם בן נבט. לא מוכן לחזור. למרות שהמחיר כבד מאוד. אז מה זה קשור? זה בארבעה אנשים מצורעים, ונעמן, זה מעניין, דווקא שתי סיפורים על מצורעים, קשורים לסיפור הזה שצריך להוכיח למלך ישראל שיש נביא בשומרון, יש נביא בישראל. בואו נשמע. הרמב"ם בסוף הלכות טומאת צרעת כותב כך, הצרעת הוא שם אמור בשותפות, כל העניינים הרבה שאין דומין זה לזה. שהרי לא בין אור האדם קרוי צרעת. ונפילת קצת שיער הראש או הזקן קרוי צרעת, נשירה. ושינוי עין הבגדים, צבע הבגדים או הבתים קרוי צרעת. אבל זה לא אותו דבר. זה כל דבר, זה משהו אחר. שינוי בעור, שינוי בראש או בשערות, שינוי בבגדים, בבתים. זה לא, רק שינוי. יותר מזה אומר הרמב"ם, זה השינוי האמור בבגדים ובבתים שקראתו תורת צרעת בשותפות השם, אינו ממנהגו של עולם. זה לא דבר טבעי. מילא באור של האדם אתה יכול להגיד, יש וירוס. אמנם יש דורשים על המשקל של אל תקראי בנייך אלא בונייך, נכון? אל תקראי וירוס אלא אבייריס. הבנתי. יש וירוס, יש אבייריס, אבל וירוס בסדר. ויש בשערות גם כן בעיה, אבל בגדים ובתים זה לא טבעי. אתה לא יכול להגיד לי, התרבית שנתת אין בה שום דבר, כי מבגד מבית אין תרבית. אלא אותו פלא היה בישראל כדי להזהירן מלשון הרע. שהמספר בלשון הרע משתנו כראות ביתו. אם חזר בו את הר הבית, אם עמד בראשו עד שהוא טץ הבית, משתנה כלי האור שבביתו, שהוא יושב ושוכב עליהם. אם חזר בו יתארו, ואם עמד בראשו עד שישרפו, משתנה הבגדים שעליו. אם חזר בו יתארו, ואם עמד בראשו עד שישרפו, משתנה אורו, ויצטרה, ויהיה מובדל ומפורסם לבדו, עד שלא יתעסק בשיחת הרשעים שהוא על ליצנות ולשון הרע. אז מה זה צרעת? למה כל הדברים האלה נקראים צרעת? מה אתם אומרים? מה ההסבר של הרמב"ם? למה זה נקרא צרעת?
כתוב שלהם שיש להם אותה מטרה. מה המטרה? האיתותים שהולכים ומחמירים. האיתותים. תבין, הקדוש ברוך הוא מוביל את העניינים שלך. הקדוש ברוך הוא מוביל את העניינים. עכשיו, אחד המדרשים המפורסמים בפרשתנו, במדרש רבה, ויקרא רבה. רב הונא בשם רבי יהושע בר אבין, ורבי זכריה חתני דרבי לוי, בשם רבי לוי. אין בעל הרחמים נוגע בנפשות תחילה. ומי אתה למד? מאיוב. שנאמר, והבקר היו חורשות, ותיפול שבה ותיקחם. אחר כך אש אלוקים נפלה מן השמיים ותבער בצאן. ואחר כך כסדים שמו 3 ראשים ויפשטו על הגמלים. ואחר כך רוח גדולה באה מן המדבר ויגע ב4 פינות הבית ויפול על הנערים וימותו אלה הם בני איוב. אז בהתחלה בקר, אחר כך צאן, אחר כך גמלים, אחר כך בית ואחר כך הילדים. אף מחלון וכיליון כן. בתחילה נגעה בהם מידת הדין בממונם, והרעב, וימותו גם שניהם. אף נגעים הבאים על אדם תחילה, הם באים בביתו, חזר באותו חליצה, מילבתו נתיצה, מכאן הרמב"ם לוקח את מה שהכרנו קודם. זאת אומרת, צרעת, הנקודה המיוחדת שבה זה, הקדוש ברוך הוא מאותת, הוא משגיח. בשביל זה צריך לפרש נכון את המציאות. צריך לפרש נכון את המציאות. והמצורעים האלה, נחזור עליהם, הם אומרים, נבוא העיר, רעב שם, נפלה על מחנה הרם. אחר כך, כשכבר מגלים, חיכינו עד אור הבוקר ומצאנו אבות, הם לא חושבים על הקדוש ברוך הוא. המצורעים דווקא הם צריכים לחשוב על הקדוש ברוך הוא, כי אין תרופה. אפילו הקדמונים לא מצאו אנטיביוטיקה, ולא שיקוי קסמים, ולא זריקה. הם מפרשים לא נכון, כי הם לא חיים את הגילוי של הקדוש ברוך הוא. נו טוב, ברור שגם אנשי הרם אינם יכולים בעצם לפרש נכון. המקסימום שהם יכולים להגיד, לא האלוקים מראה לנו, משמיע לנו כל רכב, וואו, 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 עזוב, האלוקים עם ישראל, עזוב, אל תתעסקו עם מדינת ישראל, לא כדאי לכם. לא, אתם לא, אבל שכר עלינו מלך ישראל. ואחר כך יורם המלך, תשמעו, לא יכול להיות שאלישע הנביא בישל לנו כאן משהו, לא, לא יכול להיות. אני אגיד לכם מה, הם עושים לנו מערב. והשיא של הדברים, איפה נמצא השיא? השיא אצל, הנה השם עושה ערובות בשמיים, איה כדבר הזה, החצוף הזה, הוא מדבר ישר על הקדוש ברוך הוא, יכול לעשות דברים כאלה? אתם מבינים? לכן סבדתי כאן בכל מיני צבעים, את כל ה- ה- הפרשנות הלא נכונה. יש פרשנות לא נכונה. היום יש איזו מילה אחרת, קוראים לזה אה, אה, שינוי בקונספציה. יש כאלה שעדיין יש להם פרשנות עתיקה, ישנה, לא עדכנית. לא החליפו עדיין את זה. אין להם פרשנות שזה הקדוש ברוך הוא עושה. הקונספציה אצל אנשים מסוימים עדיין לא השתנתה. זה שינוי פרשנות, כן? שינוי פרשנות, לא, וזה לא, תשמע, יש הסברים כלכליים, מדיניים, כל מה שקורה, והאיראנים, והחות'ים, והתותים, מה, כל הדברים האלה, כן, יש פרשנות מסוימת. פרשת מצורע, וואו, זאת צרת. טוב, בסדר, רגע, בסדר, צרת על האדם האישי, אבל יהורם לא היה מצורע,
נכון, הוא טעה בטעות של המצורע. נכון. בואו תשמעו עכשיו את הקטע האחרון. אתם זוכרים שהגמרא בסוטה אמרה שארבעת המצורעים היו גחזי ובניו. הנה, בואו נראה מה הירושלמי מספר על זה. גחזי, אדם גיבור בתורה היה. אלא שהיו בו שלושה דברים. גיבור בתורה, אבל שלושה דברים. עין צרה, ופרוץ בערווה, ולא היה מודה בתחיית המתים. עין צרה, נו מילא. פרוץ בערווה, נו מה, גיבור בתורה? איך זה יכול להיות גיבור בתורה? לא היה מודה בתחיית המתים. מה, הוא לא ראה את הרמב"ם? נכון, הוא לא ראה את הרמב"ם. עין צרה, בשעה שהיה אלישע יושב בלימודו, היה גחזי יושב לו על השער, והתלמידים רואים אותו, אומרים, גחזי לא על. הוא לא נכנס לשמוע את אלישע. אנחנו ניכנס? והיה לימודו של אלישע נאמר, ושום אדם לא היה נהנה ממנו שום דבר, כלום. עין צרה. ואני מקצר בגלל השעה, כי עכשיו כבר 9, כן, לפי השעון הישן. מפני שגחזי לא רצה שיהיה עוד אדם גדול יותר ממנו. עינו הייתה צרה. אני גדול יותר מכל התלמידים. אני אומר, לא, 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 עכשיו אלישע מתבודד. עכשיו הוא עושה מייחד ייחודים. עכשיו הוא כאן, הגוף שלו כאן, אבל ראשו בשמיים. אף אחד לא היה שומע דברים. טוב, מילא, יכול להיות. פרוץ בערווה, שכן השונמית אומרת לאישה, צריך כאן להשיג יוד, העורך שלי שכח, יגיד לו. הנה נא ידעתי, כי איש אלוקים קדוש הוא עובר עלינו תמיד, זה אלישע. אמר רבי יונה, הוא קדוש ואין תלמידו קדוש. וואו, השונמית הרגישה שהוא לא קדוש. כתוב, כשמת הבן שלה, והיא אמרה לאלישע, ויגש גחזי לעודפה. מהו לעודפה? אמר רבי יוסף בן חנינה, שנתן ידו בהוד שביופייה בן דדיה. אבל רגע, זה היה אחרי שהיא אמרה את זה לבעלה. היא הרי אמרה, איש אלוקים קדוש הוא ותלמידו לא קדוש. זה היה בהתחלה. היא הכירה בו שהוא פרוץ בערווה, והנה הסיפור מספר, שהוא דחף אותה. פרוץ בערווה. ולא היה מודה בתחיית המתים. אתה מוצא, בשעה שבא אלישע להחיות את בנה של שונמית, אמר לו, קח משענתי בידיך ולך, כי תמצא איש לא תברכנו, וכי יברכך איש לא תעננו. הוא לא עבד כן, אלא כד פגע ברנש בי, פגש אותו מישהו, מאין ולאין גחזי, והוא אומר לו, התלמוד הירושלמי מקצר מאוד, אתם רואים איך כותבים? והוא, כך כותבים, והוא. וו. תבין מה צריך להיות כתוב שם, וו, ה' ועוד א', והוא, רק להגיד לך שזהו. אם היה כתוב וו י', אז הייתי אומר, וי. לא, והוא. והוא אומר לו, אני הולך לחיות מתים. אומר לו האיש, אין מחיי מתים אלא הקדוש ברוך הוא. אזלי, הלך גחזי אחרי שהוא דיבר עם האיש, למרות שאלישע הזהיר אותו שלא ידבר, שם את משענתו של אלישע על הנער כמו שהוא ציווה אותו, אבל לא קרה שום דבר. אז הוא חוזר לאלישע ואומר לו, לא, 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 לא יקיץ הנער.
לא מאמין בתחיית המתים. אני אינני רוצה עכשיו להיכנס בכל הדברים, בדיוק, אבל אנחנו מבינים גחזי, גחזי, או-אה, זה לא סתם שהוא נכשל בלקיחת שוחד וקיבל צרד, עכשיו אתם יכולים להדביק לו עוד כמה דברים, חוץ מחילול השם שדיברנו עליהם, אבל הנקודה המרכזית היא, מה הסיפור הגחזי הזה? והסיפור של גחזי מתחיל כבר קודם, מנעמן. זה גם קשור לאחד הסיפורים שראינו קודם. גחזי אדם גדול, הוא המשרת של אלישע. זאת אומרת, שלא רק סתם אנשים כמו יהורם בן אחאב והמשרתים שלו, והשרים שלו, והשלישים שלו, הם חצופים, לא מאמינים, אינם מאמינים באלוקי ישראל. גחזי לא רחוק כל כך. מצב נורא. זה הקשר. הצרעת היא דרך האיתות. איך אמר הרמב"ם? זה הצרעת, זהו אות ופלא היה בישראל. אות ופלא היה בישראל. אצל אומות העולם אין איתותים. כך אומרים רבותינו הנביאים, ישעיהו, ירמיהו ויחזקאל. העמים קמים, מגיעים לאיזה שיא ומתפרקים. אין איתותים, כי אין שם נקודה אלוקית פנימית שיכולה להתרומם. אבל הצרעת, אות ופלא היה בישראל. אתם מבינים מה ההפטרה הזאת מספרת? שהצרעת היא אות ופלא בישראל. זאת פרשת בצורה. אות ופלא בישראל, שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, רק לפתוח את העיניים, לפקוח את העיניים ולפתוח את האוזניים. זאת מה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להגיע לאן שהקדוש ברוך הוא רוצה שנגיע. רק את זה לעשות. לפקוח עיניים ולפתוח את האוזניים, החרשים שמעו והעיוורים הביטו לראות. אין עיוור כאם עבדי, וחירש כמלאכי אשלח, אומר ישעיהו הנביא. וואו, אני שלחתי מנהיגים לישראל, והם חרשים ועיוורים. אין חירש כי אם עבדי ועיוור, אולי אני מחליף עם עבר וחירש, וחירש כמלאכי אשלח. וואו, ואת זה אומר הנביא ישעיהו על תקופת הגאולה, שלא, אנחנו לא מצליחים להבין את המהלכים של הקדוש ברוך הוא. הצרת היא אות ופלא בישראל. היום אין צרת, כי צרת זה סילוק שכינה. האור מת, הבגד מת, הבית מת, לובן, זה היעדר האודם, הדם, היעדר החיים, מת. המצורע משול המת. אז יש כאן מסר גדול ענק. אז מה שההפטרה מספרת, היא לא מספרת רק את ההלכות של הצרת. היא רומזת, כן, שהם יושבים מחוץ לעיר. שלא כל כך פשוט שהם ייכנסו לעיר. אולי פיקוח נפש, רעב. אבל היא מספרת לנו שכולם שם אינם רואים, אינם יודעים. הם אינם מפרשים נכון את מה שקורה. לא, המצורעים אינם מפרשים נכון את מה שקורה, הם חיים בעולם של עצמם. טוב, חיילי ארם בוודאי אינם מפרשים נכון, וגם מלך ישראל אינו מפרש נכון. זה כבר אחרי שהוא היה במדבר אדום, ואלישע הציל את כל הצבא שלו ממוות בצמא, במדבר. אז כל הסיפור, זאת ההפטרה.
אתם יודעים כמה זה תופס הדברים האלה, המשפטים האלה? ואז כמובן המשפט של החצוף הגדול, של השליש, וייסע לסולת וכולי. יהיה כדבר הזה. הנה השם עושה ערובות בשמיים. זאת אומרת, הפרשה שההפטרה שלנו מספרת, מרימה אותנו, להבין לאן מובילה הצרת, לאן זה מוביל, להתבונן בדרכי השם, זה הכיוון. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד, ובזה אנחנו נסיים. אתם זוכרים שכתוב על גחזי, שהוא לא האמין בכל מיני דברים, נכון? אחד מהם כתוב שהוא לא היה מודה בתחיית המתים. אומר אלישע הנביא, נכון, אליהו החיה את בן הצרפית, אבל אלישע לא יכול לעשות שום דבר. לא היה מודה בתחיית המתים. עכשיו אני רוצה להגיד, גם היום יש אנשים שאינם מאמינים בתחיית המתים. תחיית המתים שכתובה בנבואה, זה חזון העצמות היבשות, זה מפורש. תחיית המתים. התחיינה העצמות האלה, אומר הנביא, השם אלוקים, אתה ידעת. יש אנשים שאינם מאמינים שעם ישראל נגאל, שהעצמות היבשות חזרו לארץ ישראל ומרימות את בניין העם כדי שבסופו של דבר נבנה מקדש, תשרה שכינה בישראל. הם לא מאמינים בתחיית המתים. אבל ההבדל הגדול בינם לבין גחזי, שאצלו זה שהוא היה גיבור בתורה, והאנשים האלה, אתם יודעים למה הם אינם מאמינים בתחיית המתים? אם אנחנו לא צדיקים? מה אתה רוצה לספר לנו? אנחנו מגיע לנו? אני יודע את הבעיות שלי. רוב מוחלט, חלק לא רוצה להגיד רוב מוחלט, זאת הכללה לא נכונה ולא יפה. יש חלקים גדולים בעם, אבל אנחנו לא, אנחנו לא מגיע לנו. קשה לחלק כאלה לשנות את הקונספציה, לא יכול להיות. לא יכול להיות שהשם עושה הכל בשבילנו, ורק תבינו, ורק תפתחו עיניים, תפקחו עיניים ותפתחו אוזניים. הם לא מאמינים. ואנחנו צריכים לעזור להם שיאמינו בתחיית המתים. זה הזכות של עם ישראל. זאת אומרת, במקום להביא את ההפטרה לזה תראה, איזה מלך ישראל, איזה מלך, איזה משהו, איזה טיפוס, איזה ראש דפוק, לא מבין שום דבר. בואו ניקח את הדברים למקום אחר. הצרת הזאת, אות ופלא היה בישראל. זה הסימן. לכן חשוב מאוד ללמוד פרשות עזריה ומצורע, כי הן מלמדות כל מיני סיפורים על אחד שהאור שלו מת, פתאום היה שכין מתחת לזה, והייתה מחוות אש, והייתה מכה, וזה בשערות, ואיפה זה, וכל ההלכות. יש כנראה מה ללמוד מהסיפורים האלה של המוות שבקטן משתלט, והכל איתותי מהקדוש ברוך הוא, כי אנחנו, עם ישראל, הוא עם חי, הוא לא עם מת. הצרת רק מראה לו, באמת אתה חי, תפסיק, די. אז זהו, המסר של הצרת הוא, עם ישראל חי. עד כאן, ותודה רבה שהייתם איתנו. יישר כוחכם. תודה רבה ושבת שלום. שבת שלום, שלום. שבת שלום, תודה. שבת שלום, שולמית. תודה שבת רבה. שלום, יישר כוח, תודה. שבת שלום, דרור. בכוח. מי זה אמר? אברהם עליהם? לא, הדברים האלה מחכה בסבלנות. אז מי אמר יישר כוח ונעלם? דותן מישהו, דותן. לא יודע. אני לא מכיר דותן. גם אני לא, אני סתם שרבבתי, אני לא... יש
יש האזנות סמויות. בלתי צפויות. טוב, הרב אלחנן, יישר כוח גדול. ברוך תהיה. כך, להתראות. אני השבוע אדבר איתך. בעזרת השם. בעזרת השם, להתראות. שבת שלום לכולם.